היי לכולם, אני חן מזרחי, מחן במטבח, והפעם בסרטון הזה אנחנו נתחיל קצת סרטונים לקראת החגים. אני אראה לכם איך להכין תבשיל של עוף עם דלעת ובצלים ודבש. תבשיל עוף מושלם לחג, מושלם לערב חג, לראש השנה, לסוכות. העוף רך, רך, רך. הדלעת מתרככת גם בבישול, ויש לה המתיקות של הבצל, המתיקות של הדלעת, המתיקות של... זה פשוט טעים, עסיסי ורך. בסוף אני גם שמה את זה קצת בתנור לקבל השכמה כזאת יפה מלמעלה. גם מנה יפה, גם טעימה. מספיק עם הדיבורים, בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה חלקים של עוף, יש לי פה ירחיים ושוקיים. אתם יכולים לשחק עם החלקים, כמובן מה שאתם רוצים, אפשר רק שוקיים, רק ירחיים. יש לי פה בצל סגול, אפשר להחליף גם בבצל לבן, אין בעיה. בצל סגול קצת יותר מתקתק מהלבן, אני אוהבת להשתמש בו. יש לי פה דלעת, חתוכה לקוביות. לא קוביות גדולות מדי ולא קוביות קטנות מדי. אם אתם תחתכו לקוביות קטנות מדי, הדלעת פשוט יתפרק לכם לגמרי במהלך הבישול. זה פשוט יהפוך לפירה אחד של דלעת. אז אני חותכת לקוביות בינוניות ככה. יש לי פה שום קטוש, דבש. לסוד הקטן שלי אני שמה קצת ריבת מישמיש שהולך כל כך טוב ביחד עם הדלעת והבצלים. הכתום של המישמיש ועם המתיקות של המישמיש, זה לא מרגישים את זה בכלל, אבל זה כן מוסיף כזה טעם ועושה כזה גלייז כזה יפה לרוטב. אל תוותרו, באמת שאל תוותרו. תבלינים, יש לי פה פפריקה, כורכום, כמון, פלפל שחור, מלח ושמן. אני מתחילה מהטיגון, בעצם מהשכמה של העוף. יש לי פה סיר, סוטאז' רחב, אני שמה את השמן, מחכה שיתחמם. והאש, יש גבוהה. אני מטגנת את העוף רק בצד של האור, שימו לב. לא צריך צד שני, אני רוצה שהאור יהיה שחום וקריספי. הקריספיות תרד במהלך הבישול, אבל אחר כך שנכניס אותו לתנור, את התבשיל, אז זה יחזור. זהו, אני מטגנת בצד של האור עד שמשכים ואז מוציאה. אם זה משפריץ מדי, שימו מכסה. זהו, זה שכין יפה יפה, תראו איך זה משכין יפה. ככה אני רוצה, צבע כזה זהוב ויפה. כן, אל תוותרו על הצבע, זה נותן את הטעם הטוב של העוף. זה מוציא את כל הטעמים של העוף לתבשיל. אל תוותרו על הטיגון, זה חשוב, זה גם עושה אותו שחום. ואתם רואים את כל החלקים הקטנים, כל השאריות של העוף שנשארו בסיר, לא לזרוק את זה, זה כל הטעם של התבשיל הזה. אני מוסיפה את הבצל הסגול, אני מניחה לאש בינונית גבוהה ומתגנת עד שהוא קצת מתחיל להזהיב. עכשיו משהו חשוב שלא אמרתי מקודם בעוף, לפני שהכנסתי את העוף לטיגון, אני לקחתי נייר סופג וקצת ספגתי את כל הלחות של העוף, ככה שהטיגון יהיה יותר יעיל, אז תעשו את זה, כן? וכמובן, אני תמיד שוכחת להגיד, מוסיפה קצת מלח וממשיכה בטיגון. טוב, הבצל, שכין יפה, זהיב קצת, אתם רואים שיש לי קצת בקצוות של הבצל, שחום כזה, זה אומר שזה מספיק. אני מוסיפה את השום ומתגנת כמה שניות. ועכשיו אני מוסיפה את כל התבלינים, את הפפריקה, את הכורכום, הכמון והמלח והפלפל. מערבבת כמה שניות, ככה עם כל השמן שהתבלינים ייפתחו קצת בשמן, כמה שניות, לא יותר מזה. זהו, עכשיו אני מוסיפה את הדלעת, את קוביות הדלעת ואת הדבש עם הריבת מישמיש, שזה... זה תכלס, זה הטאץ' המיוחד למנה הזאת. מה שאנשים לא יבינו מה יש במנה הזאת, שזה כל כך טעים ומתוק ומיוחד. אני מערבבת הכל ביחד.
זהו, אני מערבבת בעצם עד שכל החתיכות דלעת מכוסות היטב בתערובת של התבלינים. ועכשיו אני מוסיפה את העוף שתיגענו מקודם, אני טיפה מניחה. את העוף השחום והיפה שתיגנתי מקודם. שמה אותו, מניחה אותו ככה את חלקי העוף בין, בין חתיכות הדלעת. טוב, אני קצת מנסה לסדר ככה שחתיכות של הדלעת יהיו בין העוף וזה לא ירק, וזה לא ירק למטה. זהו בערך. עכשיו אני מוסיפה מים, מים רותחים, ככה שיגיעו כמעט עד גובה העוף, בערך שלושת רבעי עד גובה העוף, שלושת רבעי מגובה העוף והדלעת. אוקיי, זהו. עכשיו נעשה קצת ככה שהכל ככה יישב כמו שצריך. מביאה את התבשיל לרתיחה, כבר רותח לי פה, כן, מכסה במכסה, מנמיכה לאש הכי נמוכה, מבשלת שעה וחצי, שעתיים, עד שהעוף רך לגמרי. אחרי שעה וחצי תפתחו את המכסה, תראו אם יש יותר מדי נוזלים, תנו להם קצת להתעדות, תגבירו את הלהבה לאש גבוהה, תנו להם קצת להתעדות. בסופו של דבר גובה הנוזלים צריך להגיע עד חצי מגובה העוף והדלת, ואחר כך אנחנו נכניס את זה לתנור וזה יקבל כזה השכמה יפה יפה. אוקיי, טוב, אפשר לראות, אני עכשיו מחבת האש, שהרוטב ממש מגיע עד מחצית מגובה העוף והדלעת, וזה בדיוק מה שאני לא רוצה. אני לא רוצה שהעוף ממש ישחה בתוך רוטב של הדלעת. אני הדלקתי תנור ל-200 מעלות. אחרי שעה וחצי אני פתחתי את המכסה, ראיתי שיש יותר מדי רוטב, אז קצת נתתי לתבשיל להתבשל בלי מכסה, כדי שהרבה נוזלים מהרוטב יתעדו. ועכשיו את השלב הזה כדאי לעשות, השלב של להכניס לתנור, אני ממליצה לעשות לפני הגשה, אבל גם אם לא, זה בסדר, זה נו, פשוט השלב הזה של להכניס את זה לתנור, התנור נותן לזה השכמה כזאת יפה מלמעלה, ובעצם מחזיר בחזרה את הקריספיות של האור. נכון, בתיגון אנחנו תיגענו את העוף, ואז הוא נהיה קריספי האור, אבל בבישול הכל הקריספיות ירדה בעצם. ועכשיו החזרה הזאת לתנור תחזיר את הקריספיות הזאת לאור ו... תנור, ראיתם את התנור החדש שלי? אז לתנור, 200 מעלות, בערך רבע שעה, 10 דקות, עד שאתם רואים שזה נהיה שחום ויפה כזה וקריספי, וזהו, ויש לכם תבשיל מהמם. יאללה, מוכן, בוא נוציא מהתנור. איזה השכמה לפנים. סגור את התנור. וואי, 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 וואי. טוב, תראו כמה זה... זה הרוטב הפך להיות כזה מין ריבת דלעת כזאת. לא, זה הולך להיות פגז. יש לי פה אורז. אני הולכת לאכול את זה עם קצת אורז. וכן, נשתמש בזה. קח לי פה איזה חתיכה קטנה של עוף. שים לי פה חתיכת שוק עם קצת לאט ורוטב מעל. יאללה, בוא נטעם. טוב, תראו כמה עד לאט. איך היא רכה, פשוט רכה. וואי, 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 בוא נטעם עד לאט. העוף, תראו כמה זה רך, כמה עוף רך והסיסי. וואי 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 וואי, ביחד עם, בוא נשים לי קצת רוטב, עוד טיפה רוטב על העוף. וואי וואי, וואי לא, זה מעדן, זה המתיקות של הדבש הולכת כל כך, והריבת מישמיש הולכת כל כך טוב ביחד עם הדלעת. זה שילוב מושלם, דלעת, דבש, ראש השנה. הכי מתאים ביחד. זה מעולה.
אין מי שלא הולך להתענג על המנה הזאת. זה טעים, כל כך עסיסי וטעים. וואו, לא, אני לא יכולה להפסיק לאכול את זה. חם. אבל טעים. הבשל, את קרמל, הכל כזה. נהיה מין רוטב ריבתי כזה טעים. פשוט אי אפשר להפסיק לאכול. שימו לב רק שאתם מכניסים את הסיר לתנור, שזה סיר שאפשר להכניס לתנור כמובן, את הסיר הזה אני יכולה להכניס לתנור. שיהיה בינתיים חג שמח, המתכון המלא נמצא באתר שלי, כנסו ותראו, תירשמו לערוץ היוטיוב, לא לשכוח להירשם כדי להמשיך להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה רבה שצפיתם בי, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, שוב, עוד סרטונים לקראת החגים. אז יאללה, ביי בינתיים.